הכנה לשינה. הרבש, מאמר 873. עיבור ב'. עיבור א' נעשה על ידי עליון, בדומה לאדם שמקבל איזו התעוררות מלמעלה. עיבור ב', היינו, אחר כך התחתון צריך מכוח התעוררות שקיבל לעבוד מעצמו. היינו, צריך להוסיף על ידי התעוררות שקיבל מעליון ולעבוד על ידי יגיעתו. אחרת, נאבד לו הכל וחוזר להיות לבחינת נקודה שחורה, שפירוש שהרוחניות שלו היא בבחינת חושך שאינו מאיר.